חברים, אנחנו הגענו פה לחלקה של קבר, של קבר אחים. אני תכף אסביר מי זה הקבר קבור פה בקבר אחים, ויש לנו גם את האנדרטה שנמצאת פה. אתם אחר כך תפנו לי כי אני רוצה לקרוא, בסדר? עכשיו אני הזכרתי את הסיפור של 48 עד 67, את הסיפור של חילול הקברים פה על ידי הירדנים. פשוט חילול שיטתי. החלקה הזאת, חלקת קהילת ירושלים, היה לנו יותר פשוט לאתר, כי היה כבר בתקופה מאוחרת והיה לנו מיפוי. אבל שאר החלקות, השאלה איך עושים את זה? שאלת השאלות, איך אני מתאימה את המצבה למקום הקבר? אז אצל הפרושים היה לנו מזל שהיה לנו אדם שקראו לו רב אשר לי בריסק. רב אשר לי בריסק, הוא חי בתחילת המאה ה-20, בשנת 1900 הוא היה מהפרושים, ככה אדם מיוחד, ככה על הגדר. היו לו, אגב, לילדים שלו למשל קראו צפנת פענח וקהלת ואליפלת. הוא היה בן לבן, הוא היה אדם מיוחד, והוא החליט בשנת 1900 שהוא רוצה להציל משכחה זכר שוכני אפר. והוא התחיל כל יום ללכת מהעיר עתיקה, איפה שהוא גר, לבית הקברות, רשם כל מצבה ומצבה, והוא גם רשם כמה מילים על המצבה, והוא רשם מי נמצא מי נמצא ליד כל אחד. בקיצור, תיעוד. והאדם הזה התפרנס מזה, הוא התחיל להוציא ספר חלקת מחוקקת. נכון, אכן כן. והוא הוציא את הספר חוברות, לספר, כמו שאמר החבר, קראו מחברות, חלקת מחוקק, והוא הספיק להוציא 40 מחברות, לא הכל, אבל הוא הספיק לשלוש חלקות, החלקה של קבר זכריה, החלקה של קהל חסידים, שזה מעל קבר זכריה, ואת החלקה הישנה של הפרושים. ובזכות זה הוא היה ממש שליח מצווה. הוא אגב נפטר, מת ככה, זרוק, ערירי, בזמן מלחמת העולם הראשונה, כמו הרבה אחרים. הוא היה בגדוד של עמליה, על מטאטי רחובות, ליד שער שכם, הוא מצא את מותו בודד וערירי. אבל הוא היה שליח מצווה, בזכותו אפשר היה לשקם את בית הקברות. ואחר כך אצל הספרדים, כבר אמרתי לכם, הסיפור של פנקסי פרנס, שרק לפני מספר שנים אפשר היה לשקם, והם עמדו הרבה זמן לא משוקמים. החלקה הזאת היה לה מיפוי. אז מי האנשים שנמצאים פה? זה אנשים שהכביש עבר פה, הכביש מהמסגד ועד המלון, הוא ככה טייל, הוא יותר עבר דרך, עוד מעט אנחנו נלך לחלקה שם, מסתובב, יגיע לפה, וכשסללו את הכביש, רמסו את הכל, זרקו את כל העצמות. כשהגיעו לכאן, אספו את כל העצמות, ותמנו את כולם פה בקבר אחים הזה. אז זה הקבר אחים של אותם אנשים, עצמות שנקברו פה. אנחנו לא נעבור, אנחנו נעבור ליד קברה של הנריאטה סולד. אנחנו לא נעצור שם, אבל על הנריאטה סולד יש לה מצבה, וכתוב כאן היה הקבר של הנריאטה סולד בת כך וכך, כי אבל שמו מצבה, אבל אין קבר. רק מאוחר יותר עבד מצא, עבד שומר בית הקברות שלנו, מצא את הקבר, את המצבה הישנה, ועל המצבה שלה יש את המצבה החדשה ששמו, את המצבה הישנה, ומסביב יש לה גם שיחי רוזמרים, כי זה היא ביקשה במיוחד מעבד, שהוא היה ידיד טוב שלה, ב-1945 היא נפטרה. אז שנעבור, אתם תראו אחר כך קבר עם הרוזמרין, זה של הנריאטה סולד, וזה ככה מראה לנו את מה שעבר פה. אני רוצה לקרוא לכם, רגע, מה כתבו פה במצבה, אנחנו ביום זיכרון, ומי שניסח אותה, ניסח אותה ככה בומבסטי מאוד, אבל זה לא מזיק לפעמים גם לכתוב ככה, ומתוך זה להבין מה באמת התחולל פה בשלטון הירדני, בבית הקברות היהודי, ואיך אנחנו רואים, ולא עוד. ויהי בשנת 5708 לבריאת העולם, בחודש אייר ב-19 יום בו נלכד הר הזיתים בידי לגיונות אשר בעבר הירדן, ויחללו המה ועמהם פורעי הפרעות פשטו על ההר, פרצו בפרצות ובזדון גאותם עשו אותו לחורבה ולשמה, רמסו את שדה הקברות עתיק יומין ועשו למרבץ חמורים,
את מנוחת שוכני עפר הדריכו במכבשי דרכים, קברות השחיתו, ועצמות בני אדם מקברותיהם השליחו, ופיזרו אותם כדומן על פני השדה. גם במצבות שלחו ידם, ריצפו בהם את רחובותיהם, שיפצו רפתות במותיהם, וזיימו אותם בשחי בתי מכרעותיהם, את אבני היסוד עקרו ושמו בקירות בתיהם, ובגדרות חצרותיהם. עד בו היום הגדול, יום גאולת העיר, בשוב השם את שיבת ירושלים, בשנת 5727 לבריאת העולם, בחודש אייר, ב-28 בו שוחרר ההר על ידי צבאות ישראל, בעזרת השם אלוקי ישראל. הם גירשו את מחלליו ותיארו, הדרך הזדונית נעקרה, וחברה קדישה גחשה קהילת ירושלים, שיקמה את הקברים ואת השדה אשר בחלקה גדרה את פרצותיה ובנתה את הריסותיו. העצמות המפוזרות נלקטו והובאו למנוחה בקבר אשר נכרע במקום הזה. יחיו מתיך הנבלתי, יקומון, הקיצו ורננו שוכני עפר, כי טל אורות תליך. זה הסיפור שמספרת לנו אנדרטה, את הסיפור של חלקת ירושלים, את ההרס, את החילול ואת השיקום. הדרך הזאת שדיברתי עליה, זו הדרך. כאן עמד אחרי 2000 שנה עוד פעם מנהיג, מפקד מוטה גור, ואת הקריאה שלו אחרי 2000 שנות מכאן, מוטה גור עם החמל שלו, עם הפיקוד, הם נסעו דרך הדרך הזאת, ירדו לכביש ירושלים יריחו, נפגשו עם כל הגדודים האחרים ונכנסו, התקבצו מכל הכיוונים לשער העריות. כמה ימים אחרי זה הדרך הזאת נהרסה ופשוט תשתשו אותה לגמרי ואין, הדרך איננה, והתחילו כמובן לשקם את המקום. במקום הזה גם בחלקה קצת לכיוון פה יש לנו חלקה של גוש קטיף שהעבירו את הקברים. כאן בשנת 2005 הייתה לוויה גדולה מאוד של 16 קברים, אני זוכרת אנשים התקבצו פה, עלו מכל הכיוונים ופה הם נקברו, ואני זוכרת שאחת האמות אמרה גם כן, אני מקווה שמכאן כבר לא יזיזו אותם לעולם. וזה מה שאנחנו תמיד כך אומרים, לא עוד כאן בהר הזיתים, לא ניתן לחילול הזה עוד פעם שיקרה. אז אפשר לעבור גם ליד הקברים של גוש קטיף, קבור קבורה פה הבת של שלה שורשן, ואתם תראו עוד הרב בירן ועוד אנשים שמוכרים לנו מהימים הקשים האלה שעברו על גוש קטיף. מה שאנחנו נעשה מכאן, אנחנו נעלה בחזרה ואנחנו נמשיך עוד בחלקת קהילת ירושלים לכיוון מזרח. Yes, sir.